ספרי לנו מה קרה, מה, איך זה התחיל כל הסיפור. אני אגיד שאתה... אני אגיד אותך כל יותר. אבל האמת לא כל כך אוהבת. לא, אם לא... זרני. מה, בשעה שלוש התקשרת אליה ומה היא אמרה לך? היא ביום רביעי כבר התחילה כאבים. אבל חלק מלקופת פולים, אז רבי אמרו שהם רוצים לעשות להסתיר, אבל אצלה משהו שאסור לתת לה חומר ניגודי, כן, ניגודי לסיטי, יש לו איזה שם. ובקיצור נתנו לה, לא עשו לו טסט, לא כלום, נתנו, ובזה גמרו אותה. מה? הבן בא, הבן בא מבית הספר, בא אליה לבקר אותה. ילד בן 13 וחצי. בא לבקר אותה. היא אומרת לו, מתן, תקרא לאחים שלך, תקרא לאחיות שלי. אחרי כמה זמן הוא ביקר אותה? אחרי כמה זמן אחרי שיצא מה-CT? שעה אחת. כן? לא יודעים, לא יודעים. בערך משהו כזה. ואז הוא בדק... היא אמרה לו, תקרא לאחים שלך ותקרא לאחיות שלי ולכולם שיבואו, אני עומדת למות. אז הוא אמר לה, אל תדאגי, מה זה לא בסדר, בוא נקרא לו. בקיצור, הוא בזמן שהוא הולך להתקשר לאח שלו, בזמן הזה היא התמוטטה, ואז באו הרופאים אליה. אז זה מה שקרה. החומר לא התאים לה, זה מה שקרה. אנחנו לא מתכוננים לשתוק, לא מתכוננים. ממש לא מוכנים לוותר, ממש לא. אנחנו מתכוננים. אם צריך לסגור את הבית חולים הזה, אפשר לסגור אותו. במותר. אנחנו... נציל עוד חיים מפה. מתכוננים להילחם בזה חזק מאוד. אנחנו רוצים לעשות את זה סוף, כדי שאנשים לא ימותו בבית חולים הזה ללא סיבה מוצדקת. תודה. תודה. תודה.